שלום שלום לדוקטור יצחק דרימר. שלום רב. מי שמייסד ומפתח התחום של רפואה אולטימטיבית, אחד הכלים והטיפולים האולטימטיביים הם הטיפולים החודשיים. כשאני מגיע לקבל את המעטפת החודשית שלך, של הצוות שלך, למה בעצם אני זוכה? כשאנחנו מסתכלים על רפואה אולטימטיבית, אנחנו מפעילים כמה דברים. אחד, אנחנו מסתכלים על המערך של עמוד השדרה שלך, מערכת העצבים. אז אתה מקבל טיפול שאם יש בו צורך למערכת עצבים ומערכת השלד שלך. הדבר השני זה אם אנחנו בודקים את הביוכימיה שלך, איך התזונה שלך, האם היא מתאימה, בדיקות דם שלך, אם בסדר, האם אתה צריך תוספים, האם אתה צריך לשנות משהו. אז אתה מקבל, אתה נבדק ומקבל מענה במישור הזה שהוא מאוד מאוד חשוב. תמיד אנחנו רוצים לקחת את כל האספקטים שנותנים לך את הבריאות האולטימטיבית שלך. הדבר השלישי, אם אתה במצוקה כלשהי, מצוקה רגשית, נפשית, מנטלית, מצוקה מדבר, משהו שהוא יותר ספציפי שאתה רוצה לחלוק איתנו, אנחנו מדברים איתך, אנחנו מבינים איפה זה מגיע, אנחנו נותנים לך כלים להתמודד עם זה, חלק שוב מהרפואה האולטימטיבית. כל זה קורה בעצם באין ספור מדיות, גם בפגישות פנים אל פנים, גם באמצעות טיפול מרחוק, באמצעות שיחות טלפון, אנשים לא חייבים כבר להגיע אך ורק לקליניקה, גם באמצעות סרטים, סרטי וידאו, הדרכות, גם באמצעות שיחות טלפון. זאת אומרת, אתה בא ועוטף את המטופל לאורך חודש, חודשיים, שלושה, ארבעה, כמה שהוא בוחר, בכל הזוויות. התקדמנו קדימה, ואנחנו היום מטפלים באנשים בווריאציה של טיפולים, גם במרפאה וגם בצורה וירטואלית. אנחנו מקבלים תוצאות הרבה יותר טובות בצורה הזאת, זה גם מונע מהאנשים את הצורך לרוץ אלינו, לעמוד בזמנים כל הזמן, נסיעות, חניות והלאה. וראינו שזה ייעל להם בעצם את הטיפול הכולל. זה נתן להם יותר מענה, יותר זמן לעצמם, יותר קשר איתנו, לא רק חד פעמי הזה בשבועי שהוא מגיע. וכך הצלחנו, אנחנו מצליחים לקדם את המטופלים בכל הזוויות שלו, לפי הצרכים שלו, באופן יותר מדויק. מי שרוצה לבוא אל תוך התהליך החודשי, שהוא תהליך של ליווי חודשי אולטימטיבי של רפואה אולטימטיבית, שכוללים גם טיפולים פנים אל פנים כשצריך, טיפולים מרחוק כשצריך, הדרכות וידאו כשצריך, שיחות טלפון כשצריך, וידאו וואטסאפים לפי המינונים שנקבעים, פשוט לבוא ולהשאיר את הפרטים. להשאיר לנו את הפרטים, מספר טלפון שלכם, אנחנו קובעים איתכם פגישה, יושבים איתכם פנים אל פנים, מסבירים לכם את כל התהליך, מביאים אתכם למקסימום, לאופטימום בריאות שלכם. ובתוך התהליך הזה, כשאתה אומר פנים אל פנים, עם המתאימים, פנים אל פנים פיזיים, במרכזים הפיזיים בתל אביב ובירושלים, ועם חלקם פנים אל פנים וידאו וואטסאפ, שגם זאת פגישה שבאותה יוצאים לדרך. כל מה שמצריך לפי כך אנחנו עובדים. תהליך חודשי, אולטימטיבי, מרכז דרימר לרפואה אולטימטיבית, דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה. תודה.